אז הכותרת שלנו תהיה היום real-time PCR, שזה גם qPCR. Q... חנן, אתה יכול לשלוח לנו את ההקלטה של הניסוי שהיה? אני נתתי את זה לנבית, והיא תחליט מה עושים עם זה. היא מחליטה מה עושים עם זה, אם היא רוצה אוקיי. לשתף או זה, זו החלטה שלה, בסדר? אז, טוב, תודה. אז היא תיידע אתכם. אבל את צודקת, לא שלחתי לה לינק, אז יכול להיות שהיא לא יודעת שיש לה את זה כבר. אז אני אשלח לה היום לינק, תזכירי לי אחרי השיעור, אני אשלח לה לינק. אוקיי, סבבה. אז real-time PCR או qPCR זה גם נקרא quantitative PCR, PCR כמותי. הכוונה זה שזו שיטה שעוזרת לנו לעקוב אחרי כמות ה-DNA המשוכפל שיש לנו שם בפנים. כמה שיותר זמן עובר, כמה שיותר cycles עוברים, אז יש לנו יותר ויותר DNA, וכדי לעקוב אחרי כמה עותקים, אחרי הכמות של העותקים שנוצרים, אנחנו משתמשים בספקטרופוטומטר. עכשיו, המכשיר הזה של ה-real-time PCR, הוא גם בודק בספקטרופוטומטריה, על פי הבליה, הוא בודק כמה, ככל שיותר עותקים של DNA משוכפל נוצרים בפנים, אז הוא נותן לנו בליה יותר גבוהה. החיסרון זה שהמכשיר הזה הוא מאוד מאוד יקר, גם החומרים וגם המכשיר, וה-DNA שאנחנו מייצרים, הוא נותן אור פלורוסנטי. איך זה קורה? אוקיי, אתם רואים כאן ש... אקח את המרקר שלי. אם יש משהו שלא ברור לכם, תגידו לי. אז אנחנו רואים כאן שה-PCR הזה לוקח ומייצר יותר ויותר עותקים של ה-DNA שאנחנו מבקשים. הטמפרטורות בכל סייקל, הטמפרטורה עולה בהתחלה ל-90 מעלות, הפרדת הגדילים, אחר כך יורדת ל-50 מעלות, פריימרים נצמדים, אחר כך עולה ל-70 מעלות, ואז יש לנו את ה-extension וה-elongation של ה-PCR. גדילים. כן, הגדילים. וכאן נגמר סייקל ושוב עולים ל-90 מעלות, ובכל פעם שנוצרים עוד גדילים, שנוצרים עוד עותקים, הבליה הולכת ועולה, אבל איך זה יכול להיות? ל-DNA אין בליה משלו. אין לו איזשהו אורך גל שבו הוא בולע אור. לכן, אנחנו משתמשים בספקטרופוטומטר ובחומרים שגורמים ל-DNA שנוצר לזהור. עכשיו, כל הזמן שהבליה הולכת ועולה, אנחנו יודעים שיש לנו יותר ויותר עותקים, אז ה-QPCR נראה ככה, אנחנו שמים בפנים את החומרים, הוא כל הזמן מעלה ומוריד את הטמפרטורות בהתאם ל-PCR רגיל, וכל הזמן קורא את הבליה של מה שנוצר שם. עכשיו, מה מכילה המבחנה של ה-PCR? היא מכילה כמובן את ה-DNA contents, ה-DNTP, זאת אומרת, היא מכילה את ה... נוקלאוטידים החופשיים, זה DNTPs. יש לנו את ה-parent DNA, את ה-DNA הארוך שממנו אנחנו נרצה ליצור PCR, פריימרים, DNA פולימרז, heat resistant, זאת אומרת, ה-tac פולימרז, ודיטקטור. הדיטקטור הוא איזשהו חומר פלורוסנטי שאמור לגרום לכך שנוכל לראות את ה... את גדילי ה-DNA שנוצרים נוכל לראות באור. אז יש שתי שיטות, שני דיטקטורים כאלה. אחד נקרא סייבר גרין, והשני נקרא טאקמן. עכשיו, סייבר גרין הוא חומר לא ספציפי, שנצמד, כשנוצרים לנו גדילי DNA, הוא נצמד לאזור קשרי המימן. ואז כשהוא נצמד לאזור קשרי המימן, הוא נותן אור ירוק. אז הוא לא ספציפי, כי כל פעם שיהיה DNA, שיהיו קשרי מימן, הוא יצמד, והוא
בולע אור ב-497 ננומטר, אבל פולט אור ב-520. זאת אומרת שה-QPCR הזה מקרין על המבחנות אור ב-497, סייבר גרין מחזיר לו אור ב-520. אז ככל שיהיה לנו יותר DNA דו-גדילי, אז הסייבר גרין שלנו ייתן לנו זהירה חזקה. אז התוצאה שבכל מחזור תגדל עוצמת הפלורוסנציה, כי בכל מחזור יווצרו לנו יותר ויותר DNA דו-גדילי, ואז הפלורוסנציה תגבר. אז אני רוצה להראות לכם את זה. אני מקווה שאני הפעלתי גם את הסאונד. הסאונד מופעל. Real-time PCR, also known as quantitative or qPCR, determines the actual amount of PCR product present at a given cycle. By using a fluorescence report in the PCR reaction, this process allows you to measure DNA generation in the qPCR assay. In a cybergreen qPCR reaction, you have your template, which contains the target sequence that you are interested in. You also need primers, dNTPs, and DNA polymerase of your choosing. The cybergreen 1 dye is typically included in the reaction mix that contains the DNA polymerase. Denaturation is the first step in the PCR reaction. The thermocycler heats up to roughly 95 degrees Celsius, which causes the double-stranded DNA helix to melt open into two single-stranded DNA templates. During the annealing step, the temperature cools between 45 to 65 degrees Celsius, and the single-stranded primers attach to the appropriate ends of the target sequence. During the cycle, DNA polymerase attaches to the prime template and begins to incorporate complementary nucleotides. Finally, during extension, the temperature slightly rises to 65 to 75 degrees Celsius. DNA polymerase extends the sequence-specific primer with the incorporation of nucleotides that are complementary to the DNA template. Cybergreen 1 binds all newly synthesized double-stranded DNA complexes and fluoresces. The fluorescence accumulates as cycling of PCR continues and is measured at the end of each PCR cycle. The intensity of fluorescence generated by Cybergreen 1 above background level, the CQ value, is measured and used to quantitate the amount of newly generated double-stranded DNA. After repeating the denaturation, annealing, and extension cycles approximately 35 to 40 times, you are ready to begin analysis. The CQ values can be used to quantitate starting amounts of DNA, establish a standard curve for gene expression studies, or other analysis. Cybergreen qPCR is a great option for monitoring amplification of any double-stranded DNA sequence. It does not require probes and thus reduces assay setup and running costs. Also, multiple dyes can bind to a single amplified molecule, which increases sensitivity for detecting amplification products. Instrument compatibility is critical for qPCR. Be sure to select the right product for your instrument. In addition, qPCR methods vary on levels of fidelity, speed, and convenience. We recommend using our PCR selection guide and our technical support team to select what products are right for you at sigmaaldrich.com/PCR. אני כשהייתי באוניברסיטה השתמשתי בבית ספר, אני לא צריך אותם. וואו. כמה כוח הסיגמה. אוקיי, מה? לא, כלום, אני פשוט מתלהב בעצמי מהסיגמה. סיגמה אולדריץ' זו חברה ענקית, ענקית בכל העולם, וכל האוניברסיטאות קונים מסיגמה חומרים וציוד. כל האוניברסיטאות בעולם, כולם קונים מסיגמה. סיגמה זה משוגע. איך אתה יודע? אני לא יודע, הרגע גיליתי, בגלל זה אני נלהב. אוקיי.
טוב, אז כולם הבינו איך עובד ה-QPCR בעזרת סייבר גרין? כן. יפה. אז בואו נרשום את החלק הזה, החלק הראשון של ה-QPCR. מוכנים? כן, שם כבר מוכן. אני רואה. עושים האצבעות, כן. כן. אוקיי. קוונטטיב PCR. זוהי שיטה לעקוב. אתה יכול להגדיל? בטח. להתקרב? כן, תודה. זוהי. בכל זה לא צריך להיות בבולד. זוהי שיטה לעקוב אחר כמות ה-DNA שנוצר לנו, כמות זה נוצרת, סליחה, אחר כמות ה-DNA, כמות ה-DNA, לא, זה נוצר, כמות ה-DNA, אני לא יודע עברית, כמות ה-DNA שנוצר במבחנת ה-PCR. אם אנחנו אני יודעים, היינו כבר אומרים לך, אבל אני רואה... ככל שהתהליך מתקדם, ככל שהתהליך מתקדם, הדיטקטור, כולם יודעים מה זה דיטקטור? לא, מה זה? דיטקטור זה מזהה. הדיטקטור, המאבחן. המאבחן הוא חומר פלורוסנטי. הוא חומר פלורוסנטי. ככל שיווצרו יותר עותקי DNA ב-PCR, תהיה יותר זהירה פלורוסנטית. פלורוסנטית. ישנם שני סוגי דיטקטורס דיטקטורס. אחד, סייבר גרין. שתיים, טאקמן. כדי לבצע QPCR, כדי לבצע QPCR צריך גם מכשיר מתאים ועלותו גבוהה. למבחנת ה-PCR יוכנסו המרכיבים הבאים. אוקיי, תגידו לי אתם, מה המרכיב הראשון שאני צריך? DNA, cDNA. מה? לא cDNA, פשוט גדיל DNA שאתה רוצה. אוריג'ינל DNA. אוריג'ינל DNA, מה עוד? תחילים. מה שצריך ל-PCR? פריימר. מה עוד? DNA פולימרז. סייבר גרין. DNA טאק פולימרז. סייבר גרין. רגע, סייבר גרין אני צריך בסוף. DNA טאק פולימרז.
DNTPs. מה זה DNTPs? מה זה DNTPs? נוקלאוטידים חופשיים. ואני צריך גם את הדיטקטור. אני צריך גם את הדיטקטור. אוקיי. שיטת... נעשה כותרת ראשונה, סייבר גרין. סייבר גרין. חומר. חומר פלורוסנטי זוהר בירוק כאשר הוא נקשר לקשרי המימן שבין שני גדילי ה-DNA. ככל שיווצרו יותר עותקים, הסייבר גרין ייתן אור חזק יותר. מכשיר ה-QPCR שהוא משולב בספקטרופוטומטר מכשיר ה-QPCR שהוא משולב בספקטרופוטומטר קורא את עוצמת הזהירה ב-520 ננומטר. הסייבר גרין אינו ספציפי ל-DNA מסוים ויגיב רק בגלל הימצאותם של קשרי מימן בין גדילים. כולם מבינים שהוא אינו ספציפי? הוא לא יודע לזהות אם זה ה-DNA שרצינו או לא רצינו. כולם מבינים את זה? כן. אוקיי. רוצה לתת לכם תמונה פה. אקאי גרין זה כותרת? או מה זה? זה כותרת אחרת? סייבר גרין זה כותרת, כן. אוקיי, תודה. איתור לא ספציפי באמצעות סייבר גרין. אני שם לכם את התמונה הזאת. ואני נותן לכם גם את התמונה הזאת. אוקיי. אתם צריכים עוד לרשום או שסיימתם? לרשום. אני מחכה, אז אני ממשיך. אוקיי, הדיטקטור השני שאנחנו נדבר עליו, הוא דווקא דיטקטור ספציפי, כוונה שהוא מאתר לנו DNA שרצינו. הוא לא נותן זהירה בכל רצף. אז הדיטקטור השני, אנחנו נרשום רק טאקמן. אוקיי? זה הדיטקטור השני. בואו נראה איך הוא עובד. סייבר גרין, אוקיי, אז מה שיש לנו בטאקמן, אנחנו רואים כאן תהליך PCR רגיל של טמפרטורה בהתחלה 94, אז הגדילים נפרדים, בסדר? 50 הפריימרים נצמדים, נכון? וכאן נכנס לנו הטאקמן לפעולה. עכשיו הטאקמן,
תסתכלו על המסך, הוא רצף של DNA מאוד ספציפי לנקודת אמצע, בערך, לא חייב אמצע, אבל מאוד ספציפי לאיזושהי נקודת אמצע ב... ב... בגדיל, ש... בגן שאותו אנחנו רוצים לשכפל, ויש לו שני חלקים. בחמש פריים שלו, של הדיטקטור הזה, זה כמו גלאי, כן? כמו הגלאי שיש, שיש לנו ב... כשאנחנו עושים תספיק צפוני, דרומי, אז בדיטקטור הזה יש לנו בחמש פריים שלו חומר פלורסנטי, ובשלוש פריים שלו יש לו קוונצ'ר. עכשיו, מה עושה הקוונצ'ר? הקוונצ'ר מחבא את החומר הפלורסנטי. זאת אומרת שהדיטקטור עצמו הוא לא נותן פלורסנציה. בגלל שהקוונצ'ר, to quench זה לחבות משהו, אוקיי? זה להדעיך משהו. הקוונצ'ר מדכא את החומר הפלורסנטי, ואז הגלאי הזה איננו פלורסנטי. אבל מה שקורה, בשלב שבו הפריימרים מתחברים, אתם רואים כאן את שני הפריימרים מתחברים, הדיטקטור הזה מתחבר לגדיל המשלים שאליו הוא ספציפי. אוקיי, בשלב הזה הוא עדיין לא זוהר. למה? כי הקוונצ'ר מחבא את החומר הפלורסנטי. ואז בירוק יש לנו כאן את ה-DNA פולימרז. מה שעושה ה-DNA פולימרז, כשהוא מתחיל להעריך את הפריימרים, והוא מתחיל לבנות, לעשות את ה-PCR שרצינו, לבנות את הגדיל שאנחנו רוצים, הוא דורס את הדיטקטור, וכשהוא דורס את הדיטקטור, הקוונצ'ר והחומר הפלורסנטי נפרדים אחד מהשני. וכשהם מתרחקים אחד מהשני, אז החומר הפלורסנטי יכול לזהור. כי הוא לא יכול לזהור כל זמן שהקוונצ'ר לידו. ואז מה שקורה זה שככל שנוצרים לי יותר גדילים, יותר עותקים מהגן שרציתי, אז אני מקבל גם יותר מולקולות פלורסנטיות שהן מנותקות מהקוונצ'ר שלהם. ואני מקבל עוצמת זהירה יותר גבוהה, שהיא כתוצאה מכך שה... DNA פולימרז. מה, מה, מה אתה אומר? ה-PCR קרה, שה-DNA גדל. נכון. ולמה הוא ספציפי? כי הקוונצ'ר והחומר הפלורסנטי מחוברים אחד לשני באיזשהו רצף של נוקלאוטידים שהוא ספציפי למקטע שאותו אנחנו רוצים להגביר. ולכן זה מראה לי, הטאקמן מראה לי כמה PCR קרה למולקולה הספציפית שאותה רציתי להגביר. בואו נראה את השלבים. Real-time PCR, also known as quantitative or qPCR, determines the actual amount of PCR product present at a given cycle. By using a fluorescence report in the PCR reaction, this process allows you to measure DNA generation in the qPCR assay. In a probe-based qPCR reaction, you have your template, which contains the target sequence that you are interested in. You also need primers, DNTPs, and DNA polymerase of your choosing. In addition, you will need a probe labeled with both a reporter molecule and quencher molecule. Typically, probes are sold as separate, custom products because they are specific to the target sequence. Denaturation is the first step in the PCR reaction. The thermocycler heats up to roughly 95 degrees Celsius, which causes the double-stranded DNA helix to melt open into two single-stranded DNA templates. During the annealing step, the temperature cools between 45 to 65 degrees Celsius. Probes, labeled with both a reporter molecule and a quencher molecule, and sequence-specific primers, anneal to the single-stranded DNA template. During this cycle, DNA polymerase attaches to the prime template and begins to incorporate complementary nucleotides. Finally, during extension, the temperature slightly rises to 65 to 75 degrees Celsius.
During this phase, DNA polymerase extends the sequence-specific primer with the incorporation of nucleotides that are complementary to the DNA template. The DNA polymerase then displaces the reporter molecule from the probe, resulting in fluorescence. The fluorescence accumulates as cycling of PCR continues and is measured at the end of each PCR cycle. The intensity of the fluorescence generated by the reporter molecule above background level, the CQ value, is measured and used to quantitate the amount of newly generated double-stranded DNA strands. After repeating the denaturation, annealing, and extension cycles approximately 35 to 40 times, you are ready to begin analysis. The CQ values can be used to quantitate starting amounts of DNA, establish a standard curve for gene expression studies, or other analysis. Probe-based qPCR is a great option for specific hybridization, no false positives, and amplification of two distinct sequences in one reaction tube. Instrument compatibility is critical for qPCR. Be sure to select the right product for your instrument. In addition, qPCR methods vary on levels of fidelity, speed, and convenience. We recommend using our PCR selection guide and our technical support team to select what products are right for you at sigmaaldrich.com/PCR. אז אם אתם הולכים לעשות PCR בבית, פשוט תקנו את המכשיר הזה. אוקיי. תקנו אותו מסיגמה. תקנו אותו מסיגמה, בדיוק. זה צ'קמן. אוקיי, בואו נרשום. אני לומד במפנים. במערכת כזו, הדיטקטור שלנו הוא ספציפי. זהו רצף DNA חד גדילי שיש לו בקצה 5 מולקולה פלורוסנטית ובקצה 3 מולקולה שמחבה את הפלורוסנטיות בסוגריים קוונצ'ר. כאשר הפריימרים נצמדים ב-PCR. אתם מספיקים לכתוב איתי? כאשר הפריימרים נצמדים ב-PCR, גם... אתה תשלח לנו את כל זה אחר כך? ברור. גם טאקמן... נצמד. גם טאקמן נצמד לגדיל המשלים לו. ומכאן הספציפיות של שיטה זו. המולקולה הפלורוסנטית עדיין לא מאירה בגלל הקוונצ'ר. כשהטמפרטורה עולה ל-72 מעלות, ה-DNA טאק פולימרז ה-DNA טאק פולימרז מעריך את הפריימרים ובדרך דורס את טאקמן. כתוצאה מכך המולקולה הפלורוסנטית
פלורסנטית משתחררת ומתרחקת מהקוונצ'ר. ואז היא יכולה לזהור. ככל שמספר עותקי ה-DNA שרצינו יגדל ב-PCR, נקבל יותר מולקולות פלורוסנטיות חופשיות, ועוצמת האור תגבר. אני אעתיק לכם תמונה של זה. לא תמונה מאפנה, אבל שיהיה. נשים לכם לינק לסרטון. לא כולם ביחד. שנייה. זה כל מה שאנחנו היינו צריכים ללמוד היום. יש לכם שאלות לגבי השיטות האלה? אז במה זה יותר טוב בעצם מ-PCR רגיל? זה נותן לך אפשרות לעקוב אחרי כמות ה-PCR שקורית אצלך במבחנה. כי זה עושה אותו בצבע שון, זה כאילו... זה שהוא עושה בצבע הבנתי, אבל זה לא... אם אתה יודע שנגיד היה לך 4 שעות שהוא עשה סייקלים, לא? אז אתה לא יכול לחשב את זה בכל מקרה? אתה יכול לחשב את זה בעצמך, זה יותר עבודה, אבל גם אתה יכול להמשיך לעקוב אחרי זה, ולראות, כן, לדוגמה, התבטאות של גנים בתוך תא. אז אתה יכול כל פעם למשוך משם ולראות כמה התבטאות של גן בתוך תא אתה יכול לקבל. בנוסף לזה, אתה יכול להחליט לעצור את התהליך, כי הגעת כבר לבליה שנותנת לך מספיק עותקים של מה שרצית. אתה יודע מתי לעצור את התהליך. אז זה כאילו אפשר כאילו לדעת בלעדה? זה לא חובה להשתמש בזה, זה לא חובה להשתמש בזה. אתם תעשו RT-PCR במחמורת בלי להשתמש ב... או סייבר גרין או טאקמן, אתם לא תשתמשו. זה לא כולם משתמשים. זו שיטה מאוד, זה מאוד חדש. יכול להיות שכולם יעברו לעבוד בדרך הזאת, אבל כרגע זה לא חובה להשתמש בזה. גם לא כולם יש להם כסף לעשות את זה. אז לא חייבים את זה. אוקיי, שאלות נוספות? אוקיי, אז אני אסיים כאן את השיעור הזה. ואנחנו ניפגש מחר. כן, ביי. ביי ביי.